צדיק, צד. צד. כן, צד. כי הצד היא עמוקה. הרחבנו על זה שבוע שעבר, איך הצדיק היא עמוקה. והרחבנו על זה שהצדיק זה לא שילוב של שתי אותיות, כמו שאנחנו אומרים צדיק, זה לעולם לא ייתכן. צדיק. שילוב של שתי אותיות, ת' וס'. פיצה זה שילוב של ת' וס'. שבוע שעבר אני עושה ככה, כי אני אומר, די, הצדיק כבר נשמע צמח. כשמתפללים כבר אתה יותר מדי חורש הזה, אני אומר, בוא'נה, אני נשמעתי כמו סמך היום. נכון. אז אני הולך ברחוב ככה. אני מנסה לחכות את הצדיק שלו, כי יש לו צדיק, אני מוציא לך אותה צדיק. נכון. וככה בתחילת הדרך אנחנו מתחילים את השיעורים האלו, שבוע שעבר שיעור ראשון, וזה השיעור השני. שבוע שעבר היינו ככה קצת יותר חבר'ה, ועכשיו קצת צמצם. לא ידענו, עכשיו ידענו. עכשיו בעזרת השם אני חיכיתי הרבה זמן. רחמים לא ידע. צריך להיות שיעורים בעזרת השם, אני מקווה מאוד שירבו שנוכל מה שנקרא לרוץ קדימה ביחד, זה הכי חשוב. קשה לחזור על חומר עוד פעם ועוד פעם, קשה. תמשיך, בסדר. הוא פדנט, זה בעיה. בעניין הזה כן, כי חשוב לי שכולם יודעים, כולם ידעו. ואם אתה הולך משהו שאתה נותן להם איזשהו הסבר, אומרים לך, אוקיי, מה אני עושה פה? מה אני קשור? הוא בשיעור כבר 29. ולא נעים לו גם, אני יודע, הייתי בסרט הזה, לא נעים לו גם, איך אומרים? לשאול אפילו, כאילו, רק בסוף, כאילו, מה ואיך, יש פה את הדברים האלה, לכן, חשוב לי לא להתקדם יותר מדי, להאיט הקצב, אבל לתת לאנשים באמת לדעת. מה שאתה יודע, אתה יודע. וזה, עכשיו. אז שבוע שעבר, שוב, אני חוזר לדברים, למדנו על כל האותיות כולם, מה הם מוצאיהם, כולל האות פד, שהיא צדיק עמוקה. למדנו גם את כל מוצא האותיות של בגד כפת רפוי ומודגש בדגש קל.